וזקן על ידי בונים ועיני בונים. חום מבון מובא שם יראה לא כמן שהם מסרקו את השפן של חלקה. ומסר אבילם ועזתו יראה ומסים טועים ובכל מלאכת עבודת הבוירה. האנוש בה צריכים להוסיף בית לתאר לעשות סביר ולבקר. אתם יודעים שדבר אני הייתה סבתא? איציק נולד בן שבוע שעבר. אני לא מבין את זה. הרופא אמר שכל בסדר. בטוחה? תקפידי, תקפידי על צניעות. זאת הסגולה הכי טובה. אני כנראה לא מתפלל מספיק. זה הסגולה לבנים. מה? כלום. שהם יהיו דומים לך.